בין החסידים הרבים שהיו נוסעים תדיר אל הבעל שם טוב, היה עשיר אחד מופלג, למדן וירא שמיים. מגרעת אחת הייתה בו באותו עשיר, שהיה נותן דעתו על עושרו יתר על המידה, עד שהתאמץ כל ימיו להגדיל הונו ולהרבות רכושו. זאת בכדי שהוא יוכל לחיות חיי רווחה וכבוד. ללא כל צל של דאגה הודחק. באחד הימים צריך היה העשיר לנסוע לעיר רחוקה, לרגל עסקיו. אך בטרם נסעו, נכנס אל הבעל שם טוב לקבל ברכת הפרידה מפיו הקדוש. לאחר שנתנו הצדיק את ברכתו, הוא כבר עמד לצאת מלפניו, חזר הבעל שם טוב וקראו אליו ואמר לו, היות ועתיד אתה לעבור דרך כפר פלוני, ייכנס איפה אצל תלמידי רב לייב ודרוש בשלומו בשמי. שמע זאת העשיר ומיד יצא לדרכו. כאשר הגיע העשיר לאותו הכפר, נכנס מיד לבית המדרש לחפש אחרי רבי לייב. הוא ניגש אל הגבאי ושאל, שמא מכיר אתה יהודי בשם רב לייב? זקף הגבאי את עיניו, משך בכתפיו והפטיר בניע ראש, בבית מדרשנו אין אחד בשם רב לייב. ענה יהודי אחד שעמד מן הצד ואמר, שמא מתכוונים אתם לאותו לייבקה שמקומו תמיד מאחורי התנור? מי יודע אם לא הוא זה? היכן נמצאהו? שאל. תמצא אותו עומד מאחורי התנור, אומר תהילים. משנתקרב העשיר לרב לייב והביט בו לרגע, הכיר בו מיד כי הוא האיש אשר יחפש. הרשת של קדושה וטהרה חופפת על פניו, ובעיניו העמוקות יוקדת אש תמירה. אין זאת כי אם מסתרו צדיק זה. ניגש העשיר ופנה אליו. האין שמך רב לייב? הגביע עלה את עיניו ואמר בתמימות, קוראים לי לייב. הצדיק הקדוש הבעל שם טוב ציווני לדרוש לשלומכם בשמו. נעקר רב לייב במקומו כשכולו משולב ונרגש עד מאוד. האומנם? קרא בהתלהבות. אנא, בוא איתי לביתי וספר לגדולתו וקדושתו של הבעל שם טוב, אשר אור וזרעו זורחים על כל העולם. מה אני אספר על הצדיק הקדוש הזה? ניסה להתחמק העשיר. הוסיף רב לייב להפציר בו, בלי ספק תדע לספר לי עליו, כי הסתופפת בצילו הקדוש. לבסוף נענה לו העשיר והלך אחריו לביתו. רב לייב הובילו לקצה העיר, ומשעול הקלקל משובש באבני חצץ ותלוליות. עד שהגיעו לבקתה עלובה בודדת, אשר נדמה היה כי עוד מעט תיפול על צידה ותתמוטט. הדלת הייתה נמוכה מאוד, ולכן בהיכנסם הוכיחו לחופף עצמם. האפלה מעיקה שררה בבית. באפו של העשיר עלה ריח עובש ותחב. צינה מצמררת נשבה עליו והרידה קלות את גופו. הרגשה בלתי נעימה אפפה אותו. רב לייב העלה אש בעששית קטנה, ולנגד עיניו של העשיר נתגלתה דלות מחרידה. הכתלים היו מפויחים וקודרים, שני נסרים על גבי ארגזים ראויים ששימשו כשולחן, בעוד אשר הארגזים ששימשו כארונות לבגדים וכלי בית. בחדר סמוך שמראהו דומה היה לחדר הראשון, היו שכובים האישה והילדים על גבי מיטות העשויות אף הם מנסרים על גבי ארגזים. יאכל נא איתי ארוחת ערב? פנה רב לייב אל העשיר. העשיר עמד והביט סביבו תוהה ונבוך, אך לא סירב להזמנתו של בעל הבית, מאחר שראה בו צדיק נסתר, אשר הבעל שם טוב שהלך לדרוש בשלומו.
הוא נטל את ידיו וישב אל השולחן, ורבי לייב הביא מיד גדרה מלאה במים חמים, שלה הוא קרא בשם מרק, ומילא ממנו את צלחתו של אורחו. במאמצים רבים התגבר העשיר על ענינותו היתרה. הוא בלע על כוחו את הלחם המשחיר עם התבשיל שלא היה אלא מי מלח רותחים, בזמן שהוא מביט ברב לייב כשכולו משתאה ומחריש, ונבצר ממנו להבין כיצד נהנה הוא כל כך מאוכלו. הלילה ירד. אחרי ברכת המזון ישבו שניהם שעה ארוכה, והעשיר הרחיב את דיבור הליכותיו ונפלאותיו של הבעל שם טוב, בעוד אשר רב לייב בלע בצמאון רב כל מילה ומילה היוצאות מפיו. עיניו הנוצצות והשוקקות נחו על שפתיו של העשיר, וכאילו משכו משם את הדיבור אליהן. לאחר מכן, בשעה מאוחרת בלילה, קם רב לייב, הוציא משם שני נסרים ארוכים. גיבב על גביהם בגדים בלים וסחבות, ופנה אל העשיר ואמר לו, אמנם דע על המצע הזה בשביל כבודו, אולם אני תקווה כי שנתו תערב עליו. העשיר חייך קלות והודה לו בעיני הראש. שבור ורצוץ בכל גופו קם העשיר בבוקר משנתו. כל עצמותיו כאבו ועיניו היו לאות ואדומות מחמת נדודי השינה. בסתר ליבו שמח כי כבר הגיעה השעה שאוכל להיפרד מעם רב לייב, וביתו עלוב והקודר. לאחר תפילת שחרית ואחרי גמיעת כוס מים חמים, עמד העשיר לצאת לדרכו. הוא לחץ את ידו של רב לייב ונפרד ממנו בדברים נרגשים. רב לייב ליווהו כברת דרך מחוץ לביתו וכבר ביקש לחזור על עקבותיו, אך עקבהו העשיר ואמר לו, תמהני מאוד רב לייב, כיצד יכולים אתם לחיות בדלות מרה ונוראה כזו? אם כה חשובים אתם בעיני הבעל שם טוב, מדוע לא מעורר החסדים להקל מעליכם העוני הכבד? הביט בו רב לייב בעיניים חייכניות והשיב לו, יאמר נא לי יקירי, כיצד חי הוא? מה שייך? נתלהב העשיר. חי אני חיי רווחה ואושר. אני גר בבית נאה ומהודר, חדרים מרווחים ומוצפים אור ואוויר, רהיטים מרהיבים ויפים, ומיטות רכות וצחות. אם כן, טועה אני. איך יכולת באמת לעבור את הלילה הזה? לא אבין איך התגברת על עצמך לאכול את מאכלי ולישון על מצאי. מילא, בטלטולי הדרך מסתפק אדם בכל המזדמן לידיו, ענה העשיר. כי הרי אין זה אלא לפי שעה. אם כך, ענה רב לייב, יכולה אני לגלות לך, כי גם לי יש ארמונות פאר מלאים כל טוב, העולים פי כמה וכמה על שלך. האומנם? שאל העשיר, היכן הם? מדוע תחיו בתנאים עלובים כאלה? הגביר רב לייב את חיוכו. לא כאן, אישי העשיר. כי אם שם למעלה בעולמות העליונים מוכן לי חלקי לעתיד לבוא, היחסר לי, אם כן דבר. אבל בעולם הזה הרי אין לכם מאומה. מילא, השיב רב לייב. בטלטולי הדרך מסתפק אדם בכל המזדמן לידיו. הרי העולם הזה אינו אלא הדרך לעולם האמת. ובהיות האדם בדרך איננו נותן דעתו על נוחיות יתרה. שפיל העשיר ראשו ובפיו לא היו מילים. הוא הבין עתה יפה על שום מה שלחו הבעל שם טוב אל רב לייב זה.